זה חתום. ערב טוב, כל הקהל הקדוש, גברים, נשים וטף, שבוע טוב ומזל טוב, אליהו הנביא זכור לטוב, פרשת יתרו, שבוע חדש, שבוע מבורך, בשורות טובות, הצלחות וישועות, לנו ולכל עמו ישראל, לכן ירצו ולמאמן. רבי נחמן מברסלב כותב בלקוטי מוהר"ן בתורת צדיק א', ויהי ידיו אמונת בו השמש. יש כמה מיני אמונה, שאמונה שהוא רק בלב, והעיקר צריך להיות לאדם אמונה כל כך התפשט בכל האיברים, ושמובא בכתבי הארי הקדוש שצריך להגביה ידיו בשעת נתינה, הארי שצריך להגביה ידיו בשעת נתינה עד הראש כדי לקבל הקדושה. נמצא שצריך לזה אמונה בידיים, להאמין שמרמת שמקביא ידיו כנגד הראש מקבל הקדושה, כי בלא אמונה אינו כלום. כמו שכתוב, כל מצוותיך אמונה. רבי נחמן ברסלב מדבר על פרשת שמות, על משה רבנו שאמר ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש. שאומר רבי נחמן ברסלב, יש כל מיני אמונה, יש הרבה סוגים של אמונה. הוא נותן דוגמה, יש אמונה בלב. אמונה בלב של האדם. כל יהודי, קודם כל צריך לדעת, שעם ישראל מאמינים בני מאמינים. אין יהודי בלי אמונה. אין מושג כזה. יש אחד שרואים את האמונה שהוא מאמין בבורא עולם, יש אחד שניכרת עליו האמונה, יש אחד שהאמונה לא ניכרת עליו נכבד, אבל כל יהודי הוא מאמין. כל יהודי בתוך תוכו, בתוך נשמתו, הוא מאמין שהשם יושיע אותו, הוא מאמין שהבורא עולם יעזור לו. ואין בן אדם שהוא בלי אמונה. אבל יש דרגות באמונה ודאי. אומר רבנו, קודם כל יש אמונה שהוא רק בלב. יש אחד שהאמונה שלו היא בלב, שזה גם דרגה גבוהה, שבתוך הלב שלו הוא מאמין, אני יודע, הסתדר לי העניין בעזרת השם, זה אמונה בלב. אני אקבל את העבודה הזאת, יש לו אמונה בלב. אני הרפואה הזאת, בעזרת השם, אם יתרפו ותהיה לרפואה שלמה, מסתדר והכל, אמונה בלב. אני יודע, אני מאמין שבתוך הלב שיבוא לי הזיווג ונמצא את האישה המתאימה ולילדים ובנים, אמונה בלב. היא מאמינה שבעזרת השם יהיה לה שידוך טוב והצלחה וישוע, אמונה בלב. אז יש אמונה בלב, קודם כל אמונה בלב. רבנו אומר, סוגים של אמונה שכל כל אמונה בלב. הוא אומר, יש עוד דרגה, העיקר צריך להיות להם אמונה, לאדם אמונה כל כך, עד שיתפשט בכל האיברים. אומר רבי נחמן ברסלב, רבנו הקדוש צריך אמונה שהיא תתפשט לך בכל האיברים, בכל הרמ"ח איברים, שס"ה גידים, ייכנס אמונה. מה זה אומר? אם האמונה היא רק בלב, זה גם דבר גדול. אבל זה עוד קצת דרגה נמוכה, כי זה רק בלב. אבל יש אמונה שאדם מאמין בכל איבריו, כל גידיו, ברמה חברה, בכל הגוף שלו הוא מאמין, בכל הנשמה שלו, בכל הורידים, העורקים, הכל הוא מאמין שהשם הושיע אותו. אז אומר רבי נחמן שזה דרגה יותר גבוהה מאמונה רק בלב. שאמונה רק בלב היא גדולה מאוד, אבל לא כמו האמונה שאדם צריך להגיע לדרגה שבכל האיברים שלו, של הגוף, הוא ירגיש את האמונה שזה יסתדר. וכתוב בארי הקדוש רבי צקלו לאשכנז, רבנו ארי הקדוש, שצריך להגביה ידה בשעת נטילה נגד הראש. הרי הקדוש מסביר שצריך אמונה כזאת בשעה שהאריזל אמר שצריך להגביע את הידיים, שהוא נוטל ידיים, אז לא נוטלים ככה, נוטלים ומגביעים את הידיים ככה כנגד הראש, שמים את הידיים ככה ומברכים אשר קיצרנו תוצאה וציוונו אנטי ידיים. אז למה מגביעים ככה את הידיים?
זה לקבל את הקדושה. נכון? אתה יכול, כשאדם נוטל בבוקר תלת ידיים של הבוקר או של אוכל, אז הוא לא נוטל את הידיים ועושה ככה ומברך. לא. הבנו הרי הקדוש אומר, ואין תלם ואין אסם. אחרי שהוא נוטל את הידיים, הוא צריך להרים את הידיים. למה הוא מרים את הידיים ככה? לקבל את הקדושה שתירד עליו מהשמיים. איפה הוא מראה שהוא מקבל את הקדושה מהשמיים שתירד על הידיים? בזה שהוא שם את הידיים כנגד הראש. כי אם הוא שם את הידיים ככה ומברך ברוך אתה השם עושה אותם, אתה יודע, עושה ככה. זה לא מראה. אז הוא אומר רבנו הרי הקדוש צריך לשים את הידיים ככה. למה? להראות. להראות שאדם יקבל את הקדושה מהשמיים. או בשביל לקבל את הקדושה מהשמיים, צריך לשים את הידיים למעלה. אז יש פה אמונה, אומר רבי נחמן, יש פה אמונה, אומר רבנו הקדוש, באמונה, בזה שאתה מרים את הידיים ככה וברך, אתה תקבל את הקדושה. יש לך אמונה, כי הרי הקדוש אמר, נטלם אינסם, נטל את הידיים, תקביע אותם ככה, תקבל את הקדושה. זאת אומרת שזה אמונה של הבן אדם. למה אדם עושה ככה? כי הוא מאמין שעל ידי שהוא ישים את הידיים ככה ויברך, הקדושה תרד עליו. אז באיך הוא מראה את האמונה? בזה שהוא מקביע את הידיים. כי אם הוא לא היה מאמין, הוא עושה עם הידיים ככה. נכון? לא שום זלזל, אבל פה הוא אומר לו, הרי הקדוש, תשמע, תקביע את הידיים. למה תקביע שהקדושה תרד? אז אם עכשיו אני שומע שהאריסטו לא אומר זה ואני עושה ככה, אז אני מתכוון שאני עושה ככה את הידיים שהקדושה תרד. אז אני מאמין שעל ידי הגבהה של הידיים הקדושה תרד. זה מה שאומר רבי נחמן ברסלב, כי בלא האמונה אינו כלום. אומר רבי נחמן ברסלב, בלא האמונה אינו כלום. אינו כלום. בן אדם בלי אמונה לא שווה כלום. בא חבקוק ועמד המלך עד צדיק בנתו חיה. בא דוד המלך אמר צריך 12 דברים. כל צדיק אמר כמה דברים. בא חבקוק הנביא אמר צדיק בנתו חיה. צדיק חי באמונה. בן אדם מתפלל עכשיו. אלוקינו, כאבותינו, כאברהם, כיצחק, כיעקב, כגיבור. הוא צריך להאמין שבורא עולם שומע אותו. או שהוא מתבודד ככה מדבר. בוא נשומע, אבא תעזור לי בשמיים. אז מה, אז הוא מתפלל ולא יאמין שהשם שומע אותו, אז איך הוא מתפלל? הוא צריך להאמין. שהוא מאמין, הוא נהיה כלי קיבול לקבל את השפע. שהוא מאמין, הוא נהיה כלי קיבול לקבל את האור. זה תלוי באמונה. הוא לומד תורה, כתוב שאדם שלומד תורה, אם לא בריתי רבה מלא חוקות שמיים ולא ארץ, חוקות שמיים ולא שמתי שהעולם עומד על התורה. אז הוא צריך להאמין עכשיו שהוא עושה שיעור תורה שהעולם עומד על התורה הקדושה. כל העולם בעולמות העליונים מושפע עכשיו מהתורה. אמונה. זה מה שאומר רבי נחמן מברסלב. כי בלא אמונה אינו כלום. בלי אמונה אתה לא כלום, אתה לא שווה כלום. חייבת אמונה. א' ב' בעבודת השם אמונה. כן? א' ב' בעבודת השם. לכן האותיות מתחילות מא'. למה? א' אמונה. א' זה אמונה. תאמין. אחרי זה נגיד לב' ג' ד'. קודם כל א'. א' ב' בעבודת השם. א' אות הראשונה אמונה. אמונה. אתה מתפלל, תאמין שהשם שומע אותך. אתה מתפלל, תאמין שהשם יושיע אותך. אתה עושה מצווה, תאמין שהמצווה תגן עליך. ואז אם קבל את האור, לפעמים אנשים עושים מצוות, ועושים מעשים טובים ומתפללים, ודאי שהקדוש ברוך הוא עוזר להם. אבל אם הם לא מאמינים בזה חזק, האורות שיורדים מזה, הברכה, השפע הוא קטן מאוד. לא עושים דבר בלי אמונה. אני אמר שזה זה. מה, אני רבי שמעון בר יוחאי, אני רבי מבעי, יש לי מחשבות רעות שבלבולים, פנלתי שתי דקות. אני כמו הרב הוא מפלל 10 שעות. תאמינו מלכנו, אמינו מלכנו. לבנים. זה טוב שאדם לא מחזיק מעצמו כלום, והוא איש ענה ושפל.
אבל צד שני הוא צריך אמונה. להאמין שגם השתי דקות של התפילה, גם את זה בורא העולם שומע. גם את זה בורא העולם, גם את זה בורא העולם שומע, גם זה יכול להביא לו ישועה. כי אומר רבי נחמן מברסלב, כי בלא אמונה אינו כלום. אתה בלי אמונה כלום, תאמין. כמו שבאו 10 אברכים לבבא סאלי הקדוש, בחורים, צדיקים, אנשי תורה, וריחו שהבבא סאלי הקדוש רבי ישראל אבו חצר יברך אותם לשידוך, לזיווג, לשידוך, וירך אותם רבי ישראל אבו חצר עליו שלום. אמר להם, השנה תתחתנו, 9 התחתנו, האחרון לא התחתן. חזר לבבא סאלי, אמר לו, רבנו ומורנו, עטרת ראשנו, רבנו, מה קרה? אמר לו, כל החברים שלי, 9 חברים, וירכת אותם, היינו פה 10. כל 9 התחתנו. אני לא התחתנתי, למה? מה? אם עשיתי משהו לא טוב, הרב יגיד לי, תקן, חטאתי, עמידי, פשע. אמר לו, לא עשית שום דבר לא טוב. אמר לו, רבי ישראל אבו חצר, הבבא סאלי הקדוש, את 9 אנשים שהיו אותך התחתנו, כי 9 האמינו בברכה שלי. לכן הם התחתנו. אתה לא האמנת כל כך בברכה. לכן לא התחתנת. אז הוא הבין את הטעות שלו, אותו בחור ישיבה, ויקש מהבבא סאלי שיברך אותו, וירך אותו הבבא סאלי, והתחתן אותו שנה. זאת אומרת, 9 התחתנו כי הם האמינו בברכה של הבבא סאלי. האחרון לא התחתן כי הוא לא האמין. א' ב' בעבודת השם אמונה. א' אמונה. לא זזים לי אמונה, נושמים אמונה, חיים אמונה, מדברים אמונה, הולכים אמונה, הכל אמונה. הכל אמונה. אי אפשר לעשות דברים לאמונה בתוך הפנים. לא שומעים אותי. כמה התפללתי, לא עוזר, חס ושלום, חס ושלום. בטח שעוזר. אבל זמן לתפילה, אולי צריך יותר תפילות, אולי יותר דברים. אנחנו לא מבינים בכל דבר. אבל א' ב' זה אמונה. כל מצוותיך אמונה, אומר רבנו. וכשיש לו אמונה כזאת, בא מן האמונה אל השכל. כל מה שאומרים זה כזאת אמונה, בא אל השכל יותר כדבר. זה מתחיל להאמין עכשיו כשבא אל האמונה יותר גדולה, מבין הדבר שאומר שזה כתוב במשה וידע אמונה. שאלה אמונה כל כך גדולה שבשם כל איברים שאפילו בידיו האמונה כל כך גדולה שבא השמש ונצח לדבר שהשמש מבחינת חומה כבר אצלנו. אז משה רבנו עליו השלום מסביר רבי נחמן אומר זה ידע אמונה עד בו השמש. מה ידע אמונה עד בו השמש? כל עוד שמשה רבנו מרים את העיניים ומתפלל לעם ישראל הוא מנצחים. אלא אומרת הגמרא וכי ידיו של משה שעולים לשמיים ועושים את המלחמה. אלא מה רמז להם הידיים למעלה? בזמן שמסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים היו מנצחים. משה רבנו היה מרים את הידיים עד בוא השם, משרים את הידיים כל כך חזק. עד שהאמונה התפשטה לו בכל האיברים של הגוף וכל גופו רמח אמרה ושסע גידיו, הוא האמין שהקדוש ברוך הוא יעזור לעם ישראל לצח. לכן הם ניצחו. הידיים לא עושים את המלחמה. הידיים מרמזים למישהו למעלה. כל זמן שעם ישראל היו משעבדים את הלב להבינו שבשמיים היו מנצחים. אז בא אחד, הוא אומר לי, תשמע, אמרת שיעור יפה, מילים יפים של הצדיק, נכון. אבל מה? אני אין לי אמונה. כן? כמו שאמרנו בתחילת שיעור, כל יהודי יש לו אמונה. אבל הוא מתכוון שהאמונה שלו חפיפית כזאת וזהו, כן, אני לא מזלזל חף שלום, זה לא יודע, אני מתבלל. ניסיתי את זה, הנה הרב הוא בירך אותי. עשה לי תפילה, עשה לי צדקה, לא עזר, הנה גם הרב ההוא, והלכתי לרב הזה ולרב ההוא ולרב הזה. אז מה קורה? לפעמים אנשים הולכים לרב לא לשמוע מה שהרב אומר. הם רוצים לשמוע מה שהם רוצים לשמוע. הם רוצים לשמוע שהרב יגיד מה שהם רוצים, לא מה שהרב יגיד. וזה כבר לא אמונה. הרי מה שהרב יגיד הוא יצא השם.
יגיד לו תתגרש, אתה אומר להתגרש, אני עושה לי הבית, טוב, אתה סובל אמרת, לא? אז שאר, אני אשאר, אני אסבול, איך שלא ילך, לא יצא איתם ראש, איך שלא ילך, איך שלא יעשה, לא יצא ראש. הוא צריך לדעת, הבן אדם, שאם הוא כבר החליט ללכת לרב, עשה לך רב אצל הספק, הוא ישמע למה שהוא אומר לו. ואם לא מתאים לו, ואם הוא חושב שיגיד לרב ככה וככה לבלבל אותו, שיגיד מה שהוא רוצה, אז שלא ילך לרב. בשביל להיות כלי לקבל את הברכה, הוא צריך אמונה. להאמין במה שהרב יגיד לו. להאמין במה שכתוב בתורה. ויאמינו בשם ובמשה עבדו. ויושע השם יצא למצרים. מה אמרו עם ישראל? ויאמינו בשם ובמשה עבדו. יאמינו בבורא עולם ובמשה רבנו שהוא העבד שלו. כן רבותיי, קשה לך עם הדיבורים של הרב? לא מתאים לך דיבור של הרב? אל תשמע אותו, אל תלך אליו. אתה סומך על עצמך? זה גם טוב, אבל אל תלך ותעשה צחוק מהתורה. לא עושים צחוק, חס ושלום. אם אדם הוא לא דתי, לא שומע תורה מצוות, אין בעיה. אבל אל תלכלך על התורה. אל תזלזל בתורה. אל תזלזל בחכמים. כי זה הקמיע של עם ישראל. מה שעומד מאחוריי, רבותיי, אחים ואחיות יקרות, הספרים האלה הקדושים, אלה הקמיע של עם ישראל. אלה הגנה לישועה ולברכה של כולנו. אתה לא יכול לעשות את זה, אתה לא יכול ללמוד את זה, אין בעיה. אבל אל תזלזל. אל תלכלך. זה לא דרך. זה לא דרך. הלכת לרב, תקבל כל מה שהוא אומר לך. לא מתאים לך, אל תלך. מראש אל תלך. זה אמונה. זה אמונה. שהוא הולך ממש עליו להגיד לי, אני אעשה. זה אמונה שהוא מאמין שמה שכתוב בתורה יקרה. זה אמונה. זה אמונה. אומר רבי נחמן ברסלב, כי בלא אמונה אינו בלו. בלי האמונה בן אדם לא נחשב כלום. לכן בחר וקוק ועמדה מהלכת זה מתוך יהיה. ואנחנו חוזרים לשאלה של הבחור החמוד שאומר, תשמע רבנו, נכון שכל יהודי מאמין, אבל אני האמונה שלי רופפת, אני... רק ככה אני כבר זה, פלא, זה לא. מה אני עושה? שאלה טובה. אז תשובה גם. טובה ופשוטה. אומר המנהר ברסלב, שאפילו על הכפתורים של החולצה, בן אדם צריך להתפלא. אומר רבנו, אפילו הכפתורים של החולצה צריך להתפלא. מה, נכון, מה זה? כפתור עולה אפילו לא אגורה. אפשר למצוא בזבל כפתורים לשים בחולצה, למצוא שמלא ברחוב זורקים חולצות. למה בן אדם הוא רבי נחמן ברסלב לא רוצה להתפלל על כפתור של החולצה? זה כלום. מילא, התפלל שיהיה לו בית, התפלל שיהיה לו פרנסה, התפלל שיהיה לו ילדים, התפלל שיהיה לו לחזור בתשובה, התפלל שילמד תורה, דברים גדולים, נכון? אני מתפלל. אבל מה כפתור של חולצה? מה העניין הזה שרבי נחמן ברסלב אומר? או, זה רבי נחמן ברסלב, רבנו הקדוש צריך ללמד אותנו מוסר. אם אדם הוא מתפלל רק על הדברים הגדולים, אז מתי הוא ידבר עם הקדוש ברוך הוא? רק כשהוא צריך בית או דברים גדולים. נכון? כל הזמן הוא לא קשור לקדוש ברוך הוא. רבי נחמן, אפילו על הכפתור של הבגד, שזה דבר קטן לכאורה, שאין לו משמעות של ממון, כל אחד יכול להשיג אותו, בשביל מה להתפלל בכלל? הוא אומר, גם על זה אתה תתפלל. למה אם אתה אפילו תתפלל על הדברים הקטנים, אתה כל הזמן תהיה מחובר אל האור. כן, אתה כל הזמן תהיה מחובר לקדוש ברוך הוא. וזה הסוד פה. מי שחושב שאין לו אמונה, אין בעיה. אין אחד שלא צריך להתקדם באמונה. יש אחד יש לו אמונה 10, יש אחד אמונה 20%, אחד 30%, יש אמונה 40%, יש אמונה 60%, יש אמונה 70%, נכון? כל אחד לפי מי שהוא, לפי כוחו, לפי קדושתו, לפי הבנתו, הוא מתקרב לבורא עולם והאמונה שלו מתחזקת. אבל מה יעשה אחד כזה שאומר לך, תשמע, אני רוצה להאמין. אני באמת רוצה שתהיה לי אמונה כמו כולם. אבל אצלי זה חלש, מה לעשות? או, זה החידוש בשמה, רבי נחמן ברסלב.
אפילו על הכפתורים של הבגד. אם מתפללים על כפתור של בגד שלא שווה כלום, כל שכן שצריך להתפלל על אמונה. בן אדם צריך להתפלל כל יום, יישב כמה דקות, 10 דקות, 5 דקות, רבע שעה, יצחק לשמיים, אבא שבשמיים, תכניס באמונה, שיהיה לי אמונה להאמין בך, שיהיה לי אמונה להאמין בתורה, שיהיה לי אמונה להאמין בצדיקים, שיהיה לי אמונה להאמין בתפילה. הוא יתפלל על זה. כל מה שאתה לא יכול לעשות, צריך להתפלל עליו. האמונה חלשה, לא קרה כלום. אז מה? אנחנו בני אדם, לא מלאכים. מתפללים על האמונה, זועקים על האמונה, פתאום אדם מתחיל להרגיש, וואי, יש לי יותר אמונה. איך? הוקוס פוקוס. לא, זה לא הוקוס פוקוס. התפללת על האמונה, אתה תקבל אותה. היום, מחר, אני לא יכול לתת זמן. אבל תדע שאתה תתמיד בתפילות על האמונה, ובלב שלם, הוא יוריד לך את האור הזה בורא העולם. הוא יוריד לך את האור הזה שפתאום לא תשים לב, פתאום תראה שהאמונה שלך מתחילה להתחזק. אז כולנו מתפללים על אמונה. ומי שבכלל חושב שהאמונה שלו מאוד חלשה, הפתרון היחידי זה להתפלל ולהתפלל ולהתפלל, עד שיהיה לו אמונה בכל הגוף. כמו שהוא בכל איברים וגיד, כמו שאומר רבי נחמן ברסלב, רבנו הקדוש, אומר פשוט, וזה אומר רבנו פשוט, כי בלא אמונה אינו כלום. בלי אמונה אדם לא שווה כלום. אז יהי רצון שהשם יחזק אותנו, כי באמונה תצאו בשלום תובנו. חזק אותנו באמונה, כי בשמחה תצאו בשלום תובנו. חזק אותנו באמונה בעזרת השם, שכולנו נזכה לאמונה, שכולנו נזכה בעזרת השם, כל יום להניח תפילין, כל יום להתעטף בתלית, להתפלל שחרית, מנחה וערבית, ללמוד תורה, לעשות מצוות, לשמור את השבת, להתפלל על זה, שיהיה לנו את האמונה. אם אתה תאמין שהשם שומע אותך, אתה תתפלל. אם אתה תאמין שהשם שומע אותך, זה מצוות בעזרת השם. לחזק את האמונה, שתחזק האמונה אצלנו וכל בית ישראל. כל העניינים לטובה וברכה, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.